זהו, אני מתחיל להקליט. כן. אני גם רציתי להגיד לקבוצה, אחרי השיחה שהייתה לנו ביום רביעי, הייתה כתבה באתר הארץ לפחות, אני לא ראיתי את זה בעיתון המודפס, כן. על אברהם סוצקבר. שנרדתו הוא רוינה. כן, ויש סרט שיוצא, נראה בהפקת היידיש בוק סנטר, כן. שנקרא ורבט בלייבן. ורבט? בלייבן. ורבט בלייבן, כן. ויש טריילר באתר של הארץ. כן. את מה שאתה אומר עכשיו זה כבר מוקלט? כן. אוקיי. אז טוב שהזכרת את זה. ואנחנו אומנם באיחור מתחילים היום את הפגישה מספר 73 של Learn Yiddish Online. למעשה המסגרת שלנו שקיימת כבר ממאי 2020 הפכה לא רק ל-Learn Yiddish Online, לא רק למסגרת של ללמוד יידיש כשפה, אלא מההתחלה אנחנו שילבנו טקסטים ספרותיים, ואני שוקל שאולי נשנה את השם, במקום Learn Yiddish Online, שיהיה כתוב ביוטיוב, Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, כי אנחנו משקיעים לא מעט גם בספרות יידיש. והראיה, בפגישה הקודמת, היום זה 1 בפברואר 2021, בפגישה הקודמת אנחנו הקדשנו את כל הפגישה לאברהם סוצקבר, שמלאו 11 שנה לפטירתו, ובסוף הפגישה הקודמת ביום רביעי, אני עוד ביקשתי מכם רבע שעה כדי לסיים את הדברים על סוצקבר, וזה מה שנעשה עכשיו. אני גם רוצה להזכיר שבמסגרת ציון 11 שנה לפטירתו, בינואר, ב-21 בינואר, לפני שבועיים, היה בזום שיחה בין דוקטור מרים טרין לביני על ההיכרות שלי עם אברהם סוצקבר והמחקר על שירתו בגטו וילנה. מרים טרין שלחה לי את ההקלטה של אותה פגישה שנעשתה במסגרת קבוצת הלימוד שהיא מנהלת בשם יידיש אורט, והפגישה הזאת הייתה נדמה לי של כ3 שעות. היום אני העליתי באקדמיה אדו, באתר שלי, לינק שדרכו אפשר להגיע ולשמוע את הפגישה ההיא ביום חמישי 21 בינואר. ועכשיו אנחנו לאט לאט ננסה לחזור למסלול הרגיל שלנו, אבל אז אני צריך קצת זמן לסיים את הדברים שדיברנו על סוצקבר ביום רביעי שעבר. לפני שאני מתחיל, כמה אתם? שלמה, אדם, מי עוד? יאיר. שלום, פרופסור. בלה יאיר. כן, ואנה, כן? כן, כן. ויאיר. ויאיר, כן, ויאיר.
יופי, אז עכשיו אני יודע בפני אני מדבר. אם אני זוכר, בפעם האחרונה ביקשתי קצת זמן, מכיוון שבתגובה, נדמה לי למה שיאיר או שלמה אמר, הוא אמר שמה שאמרנו זה היה מעניין, ואני הגפתי ואמרתי חכו, הדבר המעניין עוד יבוא היום. והמילה מעניין, אני הבנתי אותה והגדרתי אותה מבחינתי כהשיא של הבעיה שבה דנו לגבי חקר שירתו של סוצקבר בגטו וילנה בפעם שעברה. ואני כרגע לא זוכר בדיוק כל מה שאמרנו בפעם שעברה, אבל אם אני מנסה לסכם מה שאני זוכר, הרי שהייתי אומר שאני אתן לזה כותרת בשלוש שורות, שמצד אחד יסכמו מה שהיה ויגידו את הכיוון של ההשלמה שאני רוצה לעשות היום. השורה הראשונה, דרך אגב, שלוש השורות האלה אולי יהיו השם של הספר, שאם ירצה השם, אני אפרסם בנושא שאנו מדברים עליו, לא יודע מתי. לכן אמרתי אם ירצה השם. מכיוון שבעקבות הזום עם מרים טרין והשיחה על סוצקבר, ובעקבות יום רביעי בזום שלנו, אני פתאום שמתי לב שיש לי באמתחתי 10 אלמנטים כתובים, לא שצריך לכתוב אותם, 10 חלקים כתובים בשביל ספר על אברהם סוצקבר ויצירתו בגטו וילנה. אז אני אומר את 3 השורות שהן יכולות להיות שם של ספר בעתיד כפרויקט, שלא צריך לכתוב אותו, אלא רק צריך לארגן את החלקים, להוסיף מפתח שמות, שהרי אתם יודעים שאני פריק של מפתח שמות ועניינים, ומבוא קטן, ויש ספר על נושא שהוא חסר כיום בחקר ספרות יידיש שנכתבה בימי השואה. אז 3 השורות. שורה ראשונה, אני אנסה להסביר אותם כמובן. שורה ראשונה, תדמיינו לעצמכם שככה זה שם של ספר. בשער כתוב שורה ראשונה, סובלימציה וטקסטולוגיה, או שורה ראשונה אלטרנטיבי, סובלימציה ורסוס טקסטולוגיה, או סובלימציה או טקסטולוגיה. שורה שנייה, מחלוקת לשם שמיים. ואני מניח ששמענו כולנו כיושבי הארץ הזאת, אם כי אנחנו לא שייכים לבני ברק, את המונח
מחלוקת לשם שמיים. שורה שלישית, הפואטיקה של אברהם סוצקבר, בחקר ספרות יידיש מגטאות ומחנות. עכשיו, אני אעבוד קשה אבל קצר, להסביר את הקשר בין שלושת השורות האלה. סובלימציה, כשאמרתי שאני לא זוכר מה עשינו ביום רביעי, שעבר, האם הזכרתי את המילה הזאת? לא שזכור לי. אוקיי. האם אתם זוכרים, כשלמדתם כימיה בתיכון, מה זה סובלימציה? בעברית קוראים לזה המראה. יופי, למדתי משהו, מכיוון שאני למדתי בתכנון בארגנטינה ובואנוס איירס, מעולם לא ידעתי שקוראים לזה המראה. בלה, תגידי מה זה, זאת אומרת, מה הכוונה במילה המראה? אני אגיד לך מתחום הכימיה. את שואלת מתחום הכימיה, כי זו מילה שבאה מתחום הכימיה. כן. יוד במצב מוצק, יש לו גבישים, עכשיו הוא עובר לגז בלי לעבור דרך נוזל. זה לא כמו שמים, למשל, יש לנו קרח, כשהקרח נמס הוא הופך למים, וכשהמים מתחממים הם הופכים לעדים. יפה. במקרה של יוד ודברים נוספים, זה עובר ישר ממצב של מוצק למצב של גז, והתהליך הזה נקרא סובלימציה או המראה. יפה. כשאני למדתי בתיכון, ולא הייתי מי יודע מעוניין בכימיה, אבל זה זכור לי, שלחומר יש 3 מצבים, כן? נוזל, מוצק וגז. וכמו שבלה הסבירה, המעבר מנוזל לגז, בלי לעבור דרך המעבר ממוצק לגז, בלי לעבור דרך מצב הנוזל, קוראים סובלימציה. האם אני מדייק, בלה? בדיוק, כן. יפה. עכשיו, למה אני מביא פתאום מונח מכימיה? מכיוון שאם אני לא טועה, אבל פה אני לא יכול להוכיח את זה, בעתיד אני אצטרך להוכיח את זה. אם אני לא טועה, זה המושג או שסוצקבר הזכיר בקשר לשירתו, או שאני הלבשתי אותו על הבעיה שהיה לי עם סוצקבר, שעליה אנחנו עומדים לדבר. בשורה הראשונה של שם הספר המתוכנן, אמרתי סובלימציה versus טקסטולוגיה, או סובלימציה וטקסטולוגיה. לב ליבה של הבעיה שלי, כמי שכתב דוקטורט בסוצקבר, היה צריך להיות פרק בו. לב ליבה של הבעיה שלי עם סוצקבר, היה בדיוק העניין שאני מבחינה מתודולוגית, כמו שסיפרתי לכם בפעם שעברה, עסקתי בטקסטולוגיה, וסוצקבר פסל את המתודה הזאת של חקר שלי על ספרות יידיש מגטאות ומחנות. והוא אמר, הוא כתב לי מכתב, כתבתי איתו, זה אמרתי לכם כנראה. באחד המכתבים הוא אמר לי, אולי אמרתי לכם כבר, יוצא אודרט מיינה לידר. הזכרתי את זה? לא. לא. עכשיו, כאשר סוצקבר אומר, ירצה אודרט מיינה לידר, הוא אומר, על ידי כך שאני
עסקתי בנוסחאות, בהשוואה בין כתבי יד שהוא נתן לי, כמו שסיפרתי לכם, מן הגטו, טקסטים אותנטיים, כאשר אני השוויתי אותם עם אותם שירים כאילו שהוא הדפיס אחרי המלחמה, כאשר הוא ראה מה אני עושה, הוא אמר, ירצה עוד את meine Lieder, במילים אחרות, אתה קורע את הנימים של גוף שירתי, ושופך את דמי על ידי כך, אבל הורג לי את הפואזיה שלי, על ידי כך שאתה מתעסק עם נוסחאות של שירתי. וכל כך למה? מפני שאני חוזר, או שסוצקבר ישתמש במילה סובלימציה, או שאני מלביש את זה על מה שהוא התכוון להגיד. סוצקבר אמר, ואולי הזכרתי את זה ביום רביעי, כשאני מסתכל, אמר סוצקבר, בטקסטים של הגטו, אני כאילו מסתכל על קבר. שירתי צריכה להיות השיא של הפואטיות, ולכן אני לא מעוניין שהנוסחאות הראשונות, או כל נוסחה מן הגטו, תופיע בדפוס. אני אמנם שיפרתי את השירים האלה על סמך מה שהיה לי מהגטו, אבל הנוסח שהקהל צריך להכיר, זה רק מה ששיפרתי אחרי המלחמה. זו הסובלימציה שלי. ואני הולך לשורה השנייה של שם הספר המתוכנן, זה הפך למחלוקת לשם שמיים. סוצקבר בשום פנים ואופן לא התכוון אישית אליי, ואני לא התכוונתי אישית אליו. אבל בשבילו, למען השמיים, למען המעשה העילאי של יצירתו, זהו הנוסח של השיר המודפס, אחרי המלחמה. למעני, כדוקטורנט, חקר הנוסחאות היו לב ליבו של תהליך שמוביל לסובלימציה, אבל בלי להתעלם מהתהליך, כי זה חלק של לימוד תופעת היצירה בגטאות ובמחנות. וכל אחד התבצר בעמדתו, סוצקבר כמשורר והשקפת עולמו כמשורר, ואני כדוקטורנט והשקפת עולמי שלמדתי באוניברסיטה העברית ומפרופסור שמעוק מה זה מחקר. לכן אני קורא לזה מחלוקת לשם שמיים. ובזה אני גם מסביר את השורה השלישית של הספר המתוכנן. הפואטיקה של סוצקבר עמדה בסתירה גמורה להכרח של חקר ספרות יידיש בגטאות ומחנות, כצעד התורם להבנת התגובה היהודית בשואה. איך התבטאה המחלוקת לשם שמיים בפועל? אני לא זוכר אם סיפרתי לכם, כנראה שלא, ואני מספר. כתבתי, אם סיפרתי תגידו, כן, לא רוצה לחזור על דברים שכבר נאמרו. כתבתי 200 עמודים, פרק מיוחד לשירת סוצקבר שנכתבה בגטאות ובמחנות. ושלחתי
לפני שהגשתי את הדוקטורט, שלחתי את 200 עמודים לסוצקבר בתמימותי, וביקשתי ממנו הערות, שמה טעיתי, שמה משהו לא מדויק. סיפרתי את זה ביום רביעי? לא. אחרי כמה שבועות אני מקבל טלפון בירושלים. סוצקבר בטלפון אומר לי, אני רוצה לפגוש אותך בירושלים. אני בא לירושלים. ביום זה וזה, אם אתה יכול, אני אשב בבית קפה ברחוב יפו, וניפגש. זה היה לי מוזר מאוד מה שהוא אומר. כי בדרך כלל, כשהוא רצה לדבר איתי, או שאני רציתי לדבר איתו, הוא היה מזמין אותי לתל אביב. וישבנו או במערכת די גולדן קייט, או באיזה בית קפה, הוא אהב לשבת בתי קפה. מה פתאום הוא בא לירושלים? כמובן שהסכמתי. וביום היעוד, אני מגיע לאותו בית קפה ברחוב יפו. אני נכנס לבית הקפה, זה היה בערך ב-1975, 4 שנים לפני שהגשתי את הדוקטורט. אני נכנס לבית הקפה ולא רואה אותו בהתחלה, ממשיך ללכת ובסוף של בית הקפה, ליד שולחן קטן, יושב סוצקבר, פניו אפורים, מאוד רציני, לא כתמיד, ואני מתיישב ומחכה. ואז הוא אומר לי, אני דורש ממך מכתב של התחייבות, שבו אתה מתחייב שלא תצטט אפילו פסיק מכתבי היד שנתתי לך. אז אני ניסיתי להסביר, הרי זה הסיבה שאני כותב דוקטורט, על פי כתבי יד שנכתבו תחת שלטון הנאצים בשואה. אז אומר לי סוצקבר, אתה יכול לכתוב רק על סמך הספרים שפרסמתי אחרי המלחמה. שם יש לך השירים מהתקופה של הגטו. אמרתי לו, אני לא יכול. זה נגד העקרונות המחקריים שעליהם מבוסס הדוקטורט שלי. אבל אם אתה דורש, מי אני שאגיד לא, אלה השירים שלך. קמנו וליוויתי אותו אל הטקסי, הוא בא בטקסי מתל אביב. עכשיו, תחנת הטקסים הייתה מעבר לרחוב יפו, ממש מעבר למקום שהיה בית הקפה, ליד חנות נעליים שהיום היא כבר לא קיימת, של בקשי. החנות שבה אני הייתי קונה את הנעליים שלי, כי הוא היה היחיד בירושלים שמכר נעליים עם סוליה של קרפ. מכירים את הנעליים האלה? בוודאי. את הקרפ. היום אני לא יודע אם אפשר כבר להשיג דברים כאלה. ואני מאוד אהבתי את נעלי הקרפ שלו, ושהם לא עושים רעש. והתחנת הטקסי הייתה ממש ליד החנות. אז אנחנו עומדים בצד של בית הקפה,
רחוב יפו באמצע, מחכים לעבור את הרחוב, שהוא היה רחוב מרכזי וסואן עד היום של ירושלים, בצד השני נמצא תחנת הטקסי. ואיך שאנחנו עומדים ומחכים שהתנועה תאפשר לנו, סוצקר מסתכל עליי, הוא כמובן אדם סופר אינטליגנטי, והוא הבין איזו מכה הוא הנחית עליי, כי 200 העמודים האלה היו צריכים להיגנז. זאת אומרת, הוא קיצץ לי 200 העמודים מהדוקטורט. אז הוא הסתכל עליי ואמר לי, תדע לך שפרופסור שמרוק, שהזכרתי לכם בשבוע שעבר, שהוא היה בן דוד שלו דרך אשתו של פרופסור שמרוק, אז הוא אומר לי, פרופסור שמרוק אומר שמה שכתבת, כי אני נתתי גם לפרופסור שמרוק, הוא היה המדריך שלי, את 200 העמודים. הוא אומר שמה שכתבת זה הדבר הכי טוב שכתבו עליי עד היום. נחמה פורטה, מה שאומרים. והוא חזר לתל אביב. ב-1975, בתקופה ההיא, כתבתי לו את המכתב, איפה שהתחייבתי כמו שהוא דרש. אבל מ-1975 ועד שהגשתי את הדוקטורט ב-79, התכתבנו רבות, ואני ניסיתי לשכנע אותו שהוא כן יאפשר לי לכתוב על שירתו בגטו וילנה על פי כתבי היד האותנטיים. והוא, אני חושב שבארכיונו הפרטי צריכים להיות בין 40 ל-50 עמודים של מכתבים שלי. כתבנו במשך שנים, גם מעבר ל-1979, כשהגשתי את הדוקטורט. ובאחד המכתבים הוא ענה מה שאמרתי לכם קודם, ירצה אודרט מיינה לידר, וחזר על הבקשה, על הדרישה, שאני לא אצטט את הטקסטים על פי השירים בכתב יד. והייתה זו באמת מחלוקת לשם שמיים, לא עניין אישי. כשהגיעה שנת 1982, כ3 שנים אחרי שהגשתי את הדוקטורט בלי 200 עמודים, וכשהגשתי את הדוקטורט, אתם יכולים לשאול, אז מה קרה עם סוצקבר? בסדר, לא הכנסת לדוקטורט 200 עמודים, אבל על סוצקבר כתבת? הרי הוא היה חלק מתוכנית המחקר שלך. ואם כתבת, איך עשית? הרי התחייבת שלא תצטט. אז מה עושים? את השאלה הזאת שאל אותי פרופסור שמרוק המדריך שלי, לפני שהגשתי את הדוקטורט. אז איך תעשה? אמרתי לו, אין לי ברירה, ממש במילים האלה. נגד סוצקבר אין לי שום דבר, אבל אני אצטרך לעשות מסוצקבר בדוקטורט שלי הערת שוליים, ולכתוב בה מה שאפשר בלי לצטט. ואכן, כמו שסיפרתי לכם ביום רביעי שעבר, ברגע שוועדת המחקר
דרשה ממני, אני לא סיפרתי להם את כל הסיפור הזה, אבל ברגע שהם דרשו ממני מבוא על התופעה כולה של כתיבה בגטאות ובמחנות, אז בתוך אותם 100 עמודים של מבוא לדוקטורט, הזכרתי שאברהם סוצקבר כתב בגטו וילנה ובמחנה, וששירתו מצויה בכתב יד, אבל אני מנוע מלצטט אותה, ורק פירטתי את המסקנות שלי מהשוואת הנוסחאות בין כתבי היד לבין הספרים שיצאו אחר כך בדפוס, מבלי לצטט. זהו, זוהי ההשלמה בקצרה על העניין. לפני שאנחנו חוזרים למסלול הרגיל שלנו, ומזמינים את אדם להמשיך ולקרוא טייבלה ורמיזה, האם יש שאלות או קומנטרים? כן. בבקשה. אני רוצה לומר משהו על המילה סובלימציה. אוקיי. אני הכרתי את המילה המראה שהזכירה בלה עוד מלימודי התיכון שלי בכימיה, למרות שלמדתי במגמה הומנית, אבל אני יודע, כשלמדנו פעם על קרח יבש, שם יש תהליך שהקרח... נכון. עכשיו, לסובלימציה יש גם תרגום, או יש גם שימוש בתחום הפסיכולוגיה. נכון. ואני לא מבין איך, הכיצד אותה מילה משמשת לשני התחומים האלה, כי אני לא רואה איך מקשרים את זה. בפסיכולוגיה, סובלימציה זה סוג של עידון, שבה אתה, אולי אני אתן דוגמה, נניח שאני רוצה לרצוח מישהו. כן. אז אני אדבר עליו בשפה יפה דברים רעים, וזאת תהיה סובלימציה. זאת אומרת, נגיד שאתה רסקולניקוב. סליחה? נגיד שאתה רסקולניקוב, הוא היה הרוצח של דוסטויבסקי. כן, אז עכשיו תסביר לי איך אתה משתמש במילה סובלימציה, כי אני לא אבין אותי. נהדר, נהדר. אבל לפני שאני מסביר לך, אני רוצה לשמוע מה אומרים החבר'ה, אם יש להם מה להעיר. יאיר, מה אתה אומר? יאיר שומע? אני שומע, כן. אני מכיר בסובלימציה את העניין הכימי שמוצק לגז, את זה אני מכיר, את המושג הפסיכולוגי אני לא מכיר. אוקיי. אוקיי. אנה, בפולין מדברים על סובלימציה? כן, נכון, אנחנו מדברים, אבל אני רציתי לדבר על אני ראיתי שיש דוקומנטי פילם דסוצקבר, כן, עכשיו, זה חדש. את ראית, רגע, אנה, אנחנו מנסים להתרכז בנקודה מסוימת. כן. אחרי שנגמור עם זה, תוכלי להעלות נושא חדש. אבל אני מדבר עכשיו על לסוצקבר אנחנו לא מדברים על פולין. אני ידעתי על סוצקבר רק מפרופסור עכשיו. לא עכשיו, אבל זה... כן. זה לא היה משהו... כן, באוניברסיטה, יידיש, ליטרטור, כן, נכון, אבל זה למשל, the Jewish Institute, I never heard and never I saw the book about this. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך, אנה, זה אני לא יודע, אולי את יודעת, האם תרגמו את סוצקבר לפולנית? לא. זהו, אולי זאת הסיבה
למה לא תרגמו אותו לפולנית? זו שאלה מאוד מעניינת, אולי הוא לא רצה, אינני יודע, אבל זוהי שאלה מסקרנת, כן? מכיוון שסוצקבר ידע ספרות פולנית, כתב על סופרים פולנים, כן? והיחס של סוצקבר לפולין, זה דבר שאני אף פעם לא חשבתי עליו, אבל הוא נושא מרתק. אוקיי, חוזרים לעניין של סובלימציה ומה ששלמה אמר. בלה, את יכולה לענות לשלמה? אני לא מכירה את המושג מתחום הפסיכולוגיה. אז בסדר, אז הגיע תורי. אני מכירה מושג אחר, סבלימינל. לא. יש לי רק שזה קשור. בעניין מה שאמרת, סוצקבר יכול היה לבקש אותך, הוא לא יכול היה לחייב אותך. מרגע שהוא כתב, זוהי נחלת הכלל. איך הוא יכול לדרוש ממך לא לצטט את שיריו? לא, רגע, הוא לא אמר שכתבי היד הם נחלת הכלל. הוא אמר ששירתו המוגמרת והסופית, כפי שהיא בדפוס, זה נחלת הכלל. עכשיו, כתבי היד הם שלו, היה לו כל הזכות לאסור עליי, הוא נתן לי אותם, אבל אני כנראה, הוא לא הבין מה אני הולך לעשות איתם. אבל עכשיו אני רוצה לענות לשלמה, כי שלמה הרים לנו להנחתה, כמו שאני תמיד אומר. שלמה שואל, מה הקשר לעזאזל בין סובלימציה וכימיה לבין סובלימציה כפי שאני משתמש לגבי סוצקבר? אז להתחיל את התשובה, אני אתחיל אותה עם אחד מאנשי הכנסייה הנוצרית, אגוסטינוס. כן? אני לא זוכר באיזה מאה, אבל לפני הרבה מאות. אגוסטינוס נחשב לאחד האנשים הפילוסופים של הנצרות, ונדמה לי, כן, נדמה לי, שהוא כתב או ספר או מאמר על הסובליים. זה אותו שורש. סובליים זה אותו שורש של סובלימציה, גם בכימיה וגם איך שאני השתמשתי. רגע, סובליים זה של לונגינוס, לא של אוגוסטינוס. לונגינוס, אבל לונגינוס, בסדר. אבל מה עם אוגוסטינוס? אתה לא רואה בין כתביו? אני מכיר את כתביו של אוגוסטינוס, בגלל זה מפתיע אותי לשמוע את זה. אבל לונגינוס הוא מי שכתב על הנשגב, הסובליים. על הנשגב. זהו, מה שהיה חשוב לי זה המילה. סובליים במובן של נשגב. יכול להיות שטעיתי בעניין אבל היה בעניין מי שכתב. מה שרציתי זה עניין סובליים בעברית, אנחנו אומרים הנשגב. עכשיו, למי שמתמצא בכימיה, אני עדיין עונה לשלמה, כן? למי שמתמצא בכימיה, האם בלה וכולכם, המעבר ממצב מוצק לגז, זה נחשב לעלייה בדרגה בגלל הוולטיליות של החומר, כמין עלייה בדרגה? בלה? מין עידון של החומר. אני מנסה לחשוב על המשמעות של השאלה. תראה, מבחינה פיזיקלית, כן. מדובר כאן במרחקים בין מולקולות. כן. במצב מוצק, המולקולות קרובות אחת לשנייה, והמצב גז, במצב נוזל הן רחוקות יותר, ובמצב גז הן רחוקות עוד יותר.
אני לא יודעת מה זה אומר. רגע, הקואזיה המולקולרית הרבה יותר קטנה בגז, נכון? כן. כן. מה זה אומר, אבל מבחינת ספרותית, אין לי לא, מושג. לא מבחינת ספרותית, אלא מבחינת עידון החומר. כן? אין ספק, אני מניח, מוצק, כן? צורת החומר בצורה מוצקה, היא צורה, לא יודע אם אפשר לקרוא לה גסה יותר, אבל נוקשה יותר, פחות, מה שאמרתי קודם, וולטילית, פחות קלה, וגם יציבה יותר. נעלה, מה? יציבה יותר. יציבה יותר, כן, פה זה לא עוזר, אבל פחות נעלה, האם את המילה נעלה אפשר פה לגייס לעניין, שהרי הגז, כמו שהחומר, בגלל הכבידה, חוק הכבידה, מושך כלפי מטה, הרי הגז עולה כלפי מעלה. זה אתם מסכימים? הגז עולה כלפי מעלה, תלוי במשקל הסגולי שלו. הליום עולה כלפי מעלה, אבל ישנם גזים שדווקא יורדים למטה. דו תחמוצת הפחמן יורד למטה. הליום עולה למעלה. אוקיי, אז יש גז... תקבל הרעלה מדו תחמוצת הפחמן, אם אתה... נכון, כן. כן, אז יש גזים שנוטים לעלות למעלה. נכון. כן? עכשיו, עילוי החומר, אני מנסה, הולך מסביב, עילוי החומר, האם אנחנו יכולים להגיד שהגז שעולה למעלה, הוא במידה מסוימת עידונו של החומר המוצק? אני לא חושבת שבעולם הכימיה אוקיי. יחד עם זה, אני מסתכלת כרגע בוויקיפדיה, פתחתי, ואני רואה כאן בפסיכולוגיה, מציה, פירושה הפניה, באמת עידון, בעברית, בלטינית סובלימיס, גבוה, בעברית, פירושה הפניית הכוחות המנטליים של האדם, מפעילויות שנתפסות כשליליות, אל עבר פעילויות חיוביות ומקובלות מבחינה חברתית. זה מה ששלמה אמר קודם בעצם. כן, נכון. זהו הכיוון שאני מבין שסוצקבר התכוון, שאם להסתכל על כתבי היד שלו מן הגטו, זה כמו להסתכל בתוך קבר, הרי ברגע שהוא מעלה את אותם טקסטים לדרגה רוחנית גבוהה יותר מבחינת תגובתו שלו, הרי שהוא לא רק מעדן, אלא הוא מעלה דבר שלילי, דבר שמושך כלפי מטה, אל המוות, אל הכיליון, ומעלה את זה כלפי מעלה אל הסובליים, אל המעודן ואל האלוהי. עכשיו, סוצקבר, אחד מעקרונות הפואטיקה שעליהם הוא חוזר גם בשירתו וגם ברעיונות, אפילו ברעיון שעשיתי איתו ושפרסמתי באקדמיה עדו, הוא טוען שכל זמן, זה כמעט ציטוט ממילותיו, שכל זמן שהוא היה במצב רוח של כתיבת שירה בגטו, הוא ידע שלמוות אין שליטה עליו. עצם הכתיבה של שירה היה בשבילו מבחינה נפשית אנטידוט כנגד הכיליון והכליה של עצמו.
זה יפה מאוד. ולכן, כשאני אומר סובלימציה אצל סוצקרר, ומה שבלה ציטטה מוויקיפדיה, הרי החומר שבכימיה, כן, עובר למצב של סובלימציה, זה מקביל אצל סוצקרר לדעתי לחומרה, מעניין שהמילה חומר וחומרה של חייו בגטו ובמחנה בסכנת המוות, שהופכת לשירה, אבל לא לשירה שמתארת את המשיכה כלפי מטה, כלפי הכיליון, אלא לשירה שמעלה את המשורר דרך נפשו אל רמות של המשך הקיום שלו. אני כמובן, זו פעם ראשונה שאני מנסה לקשר בין שני הדברים, צריך לנסח את הדברים יותר טוב, אבל זה בערך ובקצרה התשובה שלי לשלמה לגבי מה ווס פלוץ קדרינן, מה פתאום הקשר בין סובלימציה וכימיה לבין סובלימציה בפסיכולוגיה ובכתיבת שירים אצל סוצקרר. תודה. תודה לכם על השאלות האלה. אבל כמובן שנצטרך לקרוא את המאמר שלך כדי לראות את הדוגמאות. איזה מאמר? המאמר שכותרתו היא סובלימציה, או החיבור. לא, רגע אחד. עכשיו הרמת לי להנחתה שנייה. קודם כל, יש מאמר כזה באקדמיה עדו. הוא פורסם בכתב העת חוליות של האוניברסיטת חיפה, על ידי דוקטור שלום לורי, שהיה העורך שלו, זיכרונו לברכה, בכרך חוליות מספר 8, אני מביא בעברית מאמר ארוך ביותר, איפה שאני משווה בין 4 גרסאות של השיר Unter deine weiße Stern, השיר המפורסם שבכל יום שואה משדרים ברדיו, כן? זהו השיר שאני הכתבתי לכם, לא לכם כי אתם אז עוד לא הייתם, אבל כשהתחלנו לרן יידיש אונליין, גם אדם עוד לא היה, הכתבתי בשיעורים הראשונים, אולי בחמישי או השישי, את השיר לפי המקור בכתב היד של סוצקרר. אותו מקור שלא יכולתי לפרסם בחייו, מפני שהתחייבתי לא להדפיס שירים מקוריים מגטו וילנה שהוא נתן לי, אבל אל תסבלו יותר מדי. בהתחלת היום, כשהתחלנו לדבר, קטעתי שלב חשוב ביותר. ב-1982 הזכרתי, התפייסנו במידה גדולה עם סוצקרר. למה? מכיוון שהוא פנה אליי ב-1982, הוא ביקש ממני לכתוב מאמר בשביל ספר היובל שלו, אם מלאת לו 70 אני חושב. זה ספר שהופיע ב-1983, לכבוד היובל שלו, והוא ביקש ממני לכתוב מאמר. שלחתי לו מאמר על סמך אחד השירים
שלו מן הגטו על פי כתב יד. והוא דחה אותו. סוצקבר הוא ליטבק, אבל גם אני. אז שלחתי לו מאמר שני על סמך שיר אחר מגטו וילנה על פי כתב יד שהוא נתן לי, והוא דחה אותו. אז שלחתי לו מאמר שלישי על סמך כתב יד מגטו וילנה, שיר בשם דר צירק, והוא קיבל אותו. וזה, המאמר הזה התפרסם בספר היובל שלו, כן, ב-1983, על פי כתב היד. ככה שברגע שסוצקבר קיבל, לפחות במקצת, את הגישה הטקסטולוגית שלי, כן? אז הרגשתי חופשי. זה היה, מתי זה היה? גיליון 8, אני לא זוכר, אני חושב שזה היה אחרי מותו. ואז פרסמתי השוואה בין 4 גרסאות של השיר Unter deine weiße Stern. הגרסה הראשונה זה מה שהוא נתן לי מגטו וילנה. הגרסה השנייה זה מה שהוא תיקן אחרי המלחמה. הגרסה השלישית זה היה השיר Unter deine weiße Stern, אשר כבר בגטו, הוא הרי בתיאטרון של הגטו, כן, קרא את השיר הזה בשביל קהל, במקור, בגטו. ואנשים שמעו את השיר, וזכרו אותו בעל פה, וכאשר נגמרה מלחמת העולם השנייה, יהודה אייזמן אסף ניצולי שואה מגטו וילנה, ב-46 נדמה לי, הקליט אותם, וביניהם היו אנשים שזכרו את השיר Unter deine weiße Stern, אבל כמו בכל תהליך של זכירה בעל פה, מבלי שיש כתב יד, השיר הפך לשיר עם. זאת אומרת, עם שינויים, מכיוון שהזיכרון של אנשי וילנה, ברגע שלא היה להם טקסט, הם זכרו את השיר, אבל עם שינויים משמעותיים ביותר, נורא מעניינים, שהרי הקהל הרחב זה לא סוצקבר, וההבנה של הקהל הרחב כשישב בתיאטרון בגטו וילנה, הם הבינו מה שסוצקבר יקרא להם, יקריא להם, כפי שהקהל הרחב מבין. וכאשר סוצקבר ב-Unter deine weiße Stern הקריא להם שורות פואטיות שלא מצויות בשפה היומיומית של יהודי וילנה, אז הם הפכו את השורות הפואטיות לשפה מדוברת, ואז יש לכם שינוי. אני השוויתי, הנוסחה הרביעית הייתה נוסח
שמרקה קצ'רגינסקי, חברו של סוצקרר, הכניס לתוך האנתולוגיה שלו משירים מגטו וילנה. וגם שם היו פה ושם שינויים. עכשיו, שני דברים. מי שמעוניין בהשוואה ולראות כיצד, ואייזמן, באסופה שלו שפרסם, זו הייתה האסופה הראשונה שפורסמה משירים מתקופת השואה ב-46, בשם האסופה נקראה ממעמקים. נדמה לי שיצא במינכן ב-46 או 45. עכשיו, את ההשוואה בין 4 הנוסחאות האלה, אתם תוכלו לראות במאמר שלי באקדמיה אדו, כן? אני לא זוכר איזה שם נתתי, זה בחוליות כרך 8. עכשיו, מכיוון שהזכרתם, נגיד בצורה אחרת, כדי להמחיש, אם אנחנו כבר מדברים על, ואצל אייזמן, זה מה שרציתי להגיד, נדמה לי שאנשים לא ידעו, אלה ששרו את השיר מהזיכרון, הם לא ידעו שזה של סוצקרר. הם זכרו שיר מהגטו. הרי שיר שהופך לשיר עם, מתגלגל, זה שר לזה וזה שר לזה, וכיוון שאין טקסט, כתוב, עם שם מחבר, אז זה הופך לשיר עם, ושם המחבר נשכח. עכשיו, כדי לסיים את כל הפרשה הזאת, המסובכת והמעניינת לדעתי, אני חוזר לשיר שהכתבתי ללומדי יידיש אונליין. אז אני הכתבתי את השיר, אני חושב שהיחידה שהייתה בקבוצה המקורית הייתה בלה, נכון? בלה? כן, הייתי אז. אז אני הכתבתי לכם את השיר כדי לתרגל כתיבה ביידיש. לא הייתה לי שום כוונה להיכנס להרצאות על שינויי גרסאות. אבל היום, אחרי 8 חודשים שהקבוצה עובדת, אני חושב שמותר לנו להביא לפחות דוגמה 1 או 2 של השינויים. וכדי שלא, אני מציע, אם תסכימו, תסכימו, ואם לא, אני רק אדבר על השינויים. כדי שלא נגיד שהפסקנו ללמוד, לכתוב ביידיש, ולקרוא ביידיש כמו שצריך. תרשו לי להכתיב לכם בית או 2, ואז להצביע על השינויים הטקסטואליים, כאשר שירו של סוצקרר הפך לשיר עם, שכבר לא ידעו שהוא המחבר. יש לכם נייר ועיפרון? כן? אוקיי. כשיהיה לכם הטקסט כתוב, יהיה יותר קל להראות את השינויים. טוב, אז הכותרת, כמו שאנחנו יודעים, ותכתבו את הכותרת, אונטר, אחר כך נבדוק את האורתוגרפיה, האם 8 חודשים עזרו, כן, לשיפור הכתיב. אונטר deine
וייסה שטרן. כמה זמן יש לנו? השעה 7:07. כן. מתחת לזה, פון אברום סוצקבר. פון אברום סוצקבר. תשאירו 2 שורות ריקות, כדי שהכותרת תיראה ככותרת. שורה ראשונה, כמו הכותרת, אונטר דיינה וייסה שטרן. שורה שנייה, שטרק צו מיר, 2 מילים. 3 המילים הראשונות, שטרק צו מיר, דיין וייסה הנט. אני חוזר על השורה השנייה, שטרק צו מיר, דיין וייסה הנט. וייסה הנט. יד, הנט. שורה שלישית, מיינה ורטר זיינן טררן. אני חוזר על השורה השלישית, מיינה ורטר זיינן טררן. שורה רביעית, וילן, רוצות, וילן, וו יוד למד נון סופית, וילן, רואן, אין, דיין, הנט. אני חוזר על השורה, וילן, רואן, אין, דיין, הנט. שכחתי איזה שורה זאת? רביעית. רביעית. תשאירו 2 שורות ריקות, הבית הזה שהכתבתי הראשון זה לתרגל. עכשיו יבוא הבית עם השינויים. אחד הבתים עם השינויים. בית שני, שורה ראשונה. זה, ראה, כן? זה, קומה. אס, אס, כן? זה, קומה, אס, מילה הבאה, טונקלט. זה, קומה, אס, טונקלט. זייר, פינקל. זו השורה הראשונה ואני חוזר עליה. זה, פסיק, אס, טונקלט, זייר, פינקל. שורה שנייה. אין,
mein kellerdicken Blick. אני חוזר על השורה השנייה. In mein kellerdicken Blick. בליק, עם קוף בסוף. בליק, עם קוף בסוף. שורה שלישית, und ich hab gar, מילה הבאה, nicht, kein Winkel, אני חוזר על השורה, und ich hab gar nicht kein Winkel. שורה רביעית, sie zu schenken dir צוריק מילה אחת. חוזר לשורה הרביעית, sie zu schenken dir צוריק. אנחנו נסתפק בינתיים עם שני הבתים, אבל כדי לדבר על שינויים, קודם צריך להבין בדיוק מה כתוב. אז שלמה תקרא את הבית הראשון ותתרגם. שורה ראשונה. unter deine weiße Stern. מתחת לכוכביך הלבנים. שורה שנייה. von Abraham Schutzgeber, מאת אברהם שוצקבר. כן. unter deine weiße Stern, מתחת לכוכביך הלבנים. שורה שנייה. שטרק שומיר. לא, שטרק. שין תת ריש עין קוף. שטרק. שין תת ריש עין קוף. כן. שטרק. לא שטרק. שטרק. זה להפריע, לא? לא. מי יכול לעזור? להושיט. אוי שטרקן זה להושיט. שטרק צומיר דיין וייסה הנד. תושיט. צומיר דיין וייסה הנד זה אליי היד הלבנה שלך, אבל שטרק זה... תושיט. להוסיף? נא להושיט. ככה. אוקיי. מושטת אליי היד הלבנה שלך. לא מושטת, זה ציווי. תושיט. הושט. הושט, כן. הושט לי את ידך הלבנה. אליי. הושט אליי ידך הלבנה, שורה שלישית. meine Wörter seinen Tränen, מילותיי הם דמעות. שורה רביעית. weil לא וייל, וילן, וו יוד למד נון. וילן, כן. פשוט לא שמעתי טוב. וילן רואן אין דיין הנד. הם ינוחו... לא, רגע, זה לא פועל עזר של זמן עתיד. ול זה פועל עזר. וילן, המילים שהן דמעות רוצות. אז הן רצות, כן.
ויל. רוצות לנוח בתוך ידך. אוקיי, בלה, הבית השני. זה dunkelt sehr finkel in mein kellerdicken Blick und ich hab gar nicht kein Winkel sie zu schenken dir zurück. שורה ראשונה של הבית השני. זה dunkelt sehr finkel ראה מחשיך מאוד הניצוץ, מתעמם הניצוץ, בסדר, כן. מתעמם, in mein kellerdicken Blick, במבט המרתף, כאילו kellerdicken, במבטי המרתפי. במבטי המרתפי. כן. Und ich hab nicht לא כתוב סליחה, תקראי את השורה עוד פעם. Und ich hab gar nicht kein Winkel, ואין לי בכלל שום פינה, כן. זה zu schenken dir zurück, להעניק לך אותם בחזרה. במתנה, כן, שנקן, לתת לך בחזרה במתנה. שני הבתים האלה, כן? כאשר הקהל בתיאטרון בגטו וילנה. השיר הוא יותר ארוך, אבל אני מתמקד עכשיו בשינויים מאוד מסוימים. ולכן אני מדבר עכשיו בעיקר על הבית השני. שני הבתים האלה, כאשר הקהל שלא קיבל תדפיס של השיר בגטו, סוצקבר קרא את זה, אבל אני מניח שלא היה הדפסה שחולקה בין הקהל. כאשר הקהל שמע, ונגמרה הפגישה הזאת, אנשים יצאו, היו כאלה שוודאי חזרו, ניסו להיזכר, ואז חלו השינויים, כאשר על פי חוקי שירי עם, שאין להם טקסט כתוב ואנשים זוכרים בעל פה, הזיכרון בעל פה משנה את הטקסט בהכרח, במיוחד אם הבית השני כתוב בידי משורר כסוצקבר. תשימו לב, השורה הראשונה, אדם, תקרא אותה, מה היא אומרת? לא, אני לא השתתפתי בתרגיל, אני מתנצל. אוקיי, למי יש... טוב, אז בלה, תחזרי על השורה הראשונה. בבית השני? כן. זה dunkelt sehr finkel. עכשיו, תשמעו טוב, dunkelt sehr finkel. האם אתם חושבים שדובר יידיש בגטו, או דובר יידיש בכלל, היה מבין מה שזה dunkelt sehr finkel? אני רוצה קומנטרים שלכם. כנראה שלא. ויאיר, תנסה לנמק, אתה צודק, אבל תנסה לנמק למה יהודי פשוט בגטו שיודע יידיש, לא יבין בדיוק כשהוא שומע את זה רק בשמיעה ואין לו טקסט ושום דבר. זה ראה dunkelt sehr finkel. אתה יכול לנמק למה אתה חושב ש... זה לא דבר מופשט שהוא יכול לדמיין אותו בדיוק, זה כאילו, הוא אומר, dunkelt sehr finkel, זה לא דבר מוחשי שהוא יכול ממש להרגיש אותו. נהדר. אתה במילים אחרות אומר ששפת יום יום בגטו או של אנשים
דוברי שפה, הם לא משוררים, הם לא עושים מטאפורות, הם מדברים בשפה לא מטאפורית, וזוהי שפה מטאפורית. אבל בכל זאת, אני מאתגר אתכם. בכל זאת, יהודים יודעים מה זה טונקל ומה זה פינקל. למה הם בכל זאת לא מבינים? ויאיר צודק. זייר כאן הוא לא, מבחינת בני המשפט, טונקל זייר פינקל. פינקל זה שם עצם, וכשאתה אומר על משהו זייר, אז אני אומרת משהו, השולחן הזה מאוד, כאילו, מה אני אומרת? נהדר, נהדר. את העלית עוד עניין שלא חשבתי עליו, כן. את אמרת, פינקל, אצל יהודי שמדבר יידיש יומיומית, הוא יודע, יש משפחה פינקל, פינקל, איך אמרת? מה זה פינקל? זה שם עץ. ניצוץ. כן. כן? ספארק, כן. כן. עכשיו, האם יהודי, אני מנסה להיות דידקטי, כן? אז תסלחו לי על שאני הולך לאט. האם יהודי יום יום משתמש במילה פינקל? אני מנסה לשער. לא. כנראה שלא. כנראה שלא. זו מילה ספרותית. אז רגע, יאיר אתה צודק, אבל השאלה שלי היא, בכל זאת הוא יודע מה זה פינקל, אז איך הוא משתמש במילה פינקל בשפה יומיומית? הוא לא משתמש בה כשם עצם, בלה צודקת, יאיר צודק, אבל הוא כן משתמש בה כפועל, פינקלט, מנצנץ. יש פונקן, פינקלן, פינקלט. לדעתי, אותו יהודי בווילנה, המדבר יידיש יומיומית, הוא יודע מה זה פינקלט, כפועל. אבל פה הוא מקבל משהו שהוא לא רגיל, הוא מקבל שם עצם של דבר, זה השערה שלי, שבדרך כלל הוא יודע כפועל. עכשיו נעבור לטונקלט. מדוע אתם חושבים שיהודי מדבר יידיש יום יום, וזה אני אומר, הוא לא מבין מה זה סטונקלט. אתם יכולים לשער מדוע? על פי העיקרון שאמרתי קודם, שיהודי בגטו מקבל פינקל כשם עצם, כשהוא אולי יודע אותו יותר כפועל, כאן הוא מקבל, הוא יודע מה זה טונקל. טונקל, כל יהודי אומר, ברד הערב אסוורט טונקל, נעשה חשוך, מה שבלה אמרה. אבל פה יש לנו פועל, ולא שם תואר, כן? דינכתי סטונקל, הלילה הוא חשוך, בסדר, זה שם תואר. אבל להפוך את זה לפועל, זה רק סוצקבר יכול, כי הוא משורר. זאת אומרת, כאשר הקהל בגטו, בתיאטרון, שומע את סוצקבר אומר, זה סטונקל זייר פינקל, במוח שלו הוא עושה טרנספורמציה למה שהוא יודע, ולכן בשיר העם של אייזמן, שאנשים שרו לו למקלט אחרי המלחמה, אתם יודעים איך הם אמרו? זה פינקלט זייר טונקל. ההבדל הוא עצום. כי כאשר העם זכר, שסוצקבר אומר, ראה, הוא הרי פונה לאלוהים, פינקלט זייר טונקל, מנצנץ החושך של המילים שלי. הם הפכו את זה טופסי-טורבי, כמו שאומרים, והורידו את כל המשמעות הפואטית של השיר. שהרי סוצקבר אומר את ההפך.
הניצנוץ של המילים שלו, מפני שהמילים שלו הם דמעות והן מנצנצות בשבירה של האור, מתעמם. זוהי אמירה פואטית במדרגה ראשונה. אבל היהודי הפשוט הרג את המטאפורה. מסכימים איתי? האם אני מסביר את עצמי? Professor, to translate it, this is in English, to Estunkelt, it's the dark, yes? It's so dark, there in the... No. באנגלית, Estunkelt, it is becoming, it's darkening. כן. אם אפשר להגיד ככה. כן. כן. והזעיר פינקל, in together, how to translate it in... It's darkening their spark. They spark. Their spark, כן. אבל ספארק באנגלית, כל אחד יודע, אבל פינקל ביידיש זה, כמו שאמר יאיר כנראה, זוהי מילה ספרותית, או שלמה, אני כבר לא זוכר. בגלל שאתם קרובי משפחה, אני מתבלבל ביניכם כבר. מה השעה? השעה 7:28. אוקיי, יש 2 דקות כדי להביא את השינוי לא הכי גדול. אחד השינויים המעניינים, בשיר הזה יש הרבה שינויים בשיר ההר, אבל בלה השורה השנייה. In mein Keller dicken Blick. שורה שלישית. Und ich hab gar nicht kein Winkel. זהו. Und ich hab gar nicht kein Winkel. אתם יודעים מה כתוב אצל אייזמן? בטקסט שהפך לשיר עם, und ich hab gar nicht במילה אחת. ופה במקור, בכתב היד, und ich hab, מילה אחת, ich מילה שנייה, hab מילה שלישית, גור מילה נפרדת, נית מילה נוספת. המילה גור היא נפרדת. ויצא לנו בכמה מהפגישות שלנו, להגיד שכאשר גור מופיע כמילה לעצמה, ולא צמודה לנית, לא כמילה אחת, גורנית. גורנית כמילה אחת זה כלום. אבל ביידיש, ואצל ויינרייך תמצאו את זה במילון, כאשר המילה גור מופיעה לבד, בלעת פעם ידעת, נדמה לי. מה פירושה? לגמרי. לגמרי מילת התפעלות, סורפרייז, וניחוב גור נתקווינקל. וואלה, אין לי אפילו פינה אחת. זה יצושן נדירצוי לתת לך אלוהים את המילים שהן דמעות בחזרה. וואלה, אין לי אפילו פינה, בגלל המצוקה בשואה. הלך השיר שהפך לשיר עם, והקהל שר את זה, או אמר את זה, וניחוב גור מתקיימים, שזה מה שהם יודעים. את הניואנס הדליקטי הזה, וניחוב גור מתקיימים, ובכלל אין לי, הלך לאיבוד. וכך הלאה והלאה בהמשך הבתים, העם הפך את השפה הפואטית של סוצקבר מתוך הזיכרון לשפה יומיומית, והרג את הפואזיה של השיר. רציתי רגע להעיר, כן. שדוד שלי, אח של אבא שלי, כן. היה וילנאי. הוא התחתן כן. עם וילנאית והוא עבר לווילנה. והוא כן. היה עיתונאי ונדמה לי עורך של עיתון ביידיש בווילנה. מה היה שמו? אליהו ניימרק. אליהו מה? ניימרק. כן. ניימרק. כן. איזה עיתון אתה זוכר?
הוא התגייס לפרטיזנים, והוא והבן שלו נהרגו, וכל המשפחה נהרגו. לא, רק אחות של אשתו הגיעה לארץ, אבל אני אף פעם לא פגשתי אותה. כן. אתה זוכר איזה עיתון הוא ערך בווילנה? לא, אני לא יודע, כי אבא שלי אף פעם לא סיפר לי, הוא רק אמר שהוא היה עורך של עיתון ביידיש, הוא סופר עיתונאי ביידיש. תשמע, הדבר הוא יחסית פשוט, אם אתה מתעניין, בלקסיקון פונדנאי יידיש ליטרטור, יש להניח ששמו יופיע. אם אני אזכור, אני אבדוק. אוקיי. בלי נהדר, כן? אליהו ניימרק. בסדר. אנחנו הגענו לסוף הפגישה, אני מקווה, היא אומנם התארכה, ביקשתי 10 דקות, רבע שעה, וזה התארך, אבל אני חושב שעיגלנו, עשינו מעגל שלם, להראות עד כמה חשוב לפרסם פעם את הטקסטים האותנטיים של סוצקבר מהגטו. תודה לכם. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. בבקשה, נפגש ביום רביעי. להתראות. יום רביעי אני כנראה לא אגיע. תודה שאת מודיעה. להתראות. טוב, להתראות. ביי ביי.